שלום לכם ופורים שמח, מזג אוויר נפלא, חם מהרגיל, ימשיך ללוות אותנו גם מחר וגם בלילות, מתחילים להרגיש את העלייה בטמפרטורות, בדרך כלל יהיה בהיר, במהלך הלילה לאורך מישור חוף, צפון הנגב, יכולים להיות קצת ערפילים, איזושהי מגבלות רעות, הנה הטמפרטורות הלילה, בכל הארץ מעל 10 מעלות, התקדמנו, 10 עד 11 מעלות בערים, 11 לאורך מישור חוף, בצפון הנגב 9 מעלות, באילת בלילה 17 מעלות, הנה כבר מה שצפוי לנו מחר, יותר עננים בשמיים, בעיקר עננים גבוהים, לא משהו מאיים, טמפרטורות ממשיכות להיות דומות למה שהיה לנו היום, 19 עד 21 מעלות בערים, 21 עד 22 לאורך מישור חוף, 25 בצפון הנגב, 30 מעלות באילת. מחר בשעות אחר הצהריים יכולות להיות רוחות צפוניות ערות לאורך מישור החוף, אבל זה רק בשעות אחר הצהריים. והנה התשקיף שלנו לימים הקרובים. אין שינויים מאוד דרמטיים. אמרנו רוחות צפוניות מחר בשעות אחר הצהריים לאורך מישור החוף. שישי ושבת, אולי איזשהו גשם מקומי קל, בעיקר בצפון, לא הייתי משנה תוכניות בשביל זה. ראשון שוב עלייה בטמפרטורות. בסך הכל אנחנו כל הזמן סביב הממוצע, או מעל הממוצע מבחינת הטמפרטורות, עד כאן, ופורים שמח.